שכל פעם שבאה המחשבה זה ארז אותה בבועה, וזה הלך. אוקיי. ואז אמרת לי לשאול מי אני, או לחקור, וגם זה נארז בבועה, והלך. לא הצלחתי, כלומר. כלומר, מה שהיה בבועה זה השאלה מי אני בעצם? השאלה עצמה היא לא את. השאלה מופיעה בתוך חלל של מודעות שהוא חסר גבול, שאולי תיארת משהו שהוא יותר עמוק. והשאלה כמו מפנה את תשומת הלב לאחר השאלה בתוך עצמך. זה אומר, אם את חקרת ובדקת מי את, והייתה לך תשובה מנטלית, זה הייתה עוד מחשבה בתוך בועה. רק זה לשים לב, האם את המחשבה עם הבועה, כן, שזה רק דמיון, כן? או את משהו שראה, שהיה, בחוויה אצלך. מי היית? המחשבה עם הבועה? הייתי מתחת לבועות. אוקיי. אז זאת היית את, נכון? אז זה באמת מי שאת. מבינה את זה? אז ברגע ש... יש ידיעה עצמית של זה, שתתחיל להיות יותר ויותר הידיעה הזאת. כי ידיעה שיודעת את עצמה, זה חוויה ישירה של עצמך. ואותה ידיעה לא צריכה מחשבה שתגיד, הנה זה אני. כי זה תהיה עוד מחשבה בתוך אותה ידיעה עצמית. בסדר?